פותחים כמובן עם פרשת 4000 כאן באולפן, חברת הכנסת יעל כהן פארן מהמחנה הציוני, שלום לך זאב קם, כתב תאגיד השידור כאן, אורי ישראלי כתבנו, שלום גם לך וחברת הכנסת דוקטור ענת ברקו מהליכוד, שלום גם לך, ועל קו הטלפון מצטרפת אלינו עכשיו הדס שטייף, הכתבת לענייני משטרה של גלת, שלום לך. שלום גם לך. אני רוצה להתחיל איתך ועם הכותרות של השעה האחרונה. אז הכותרות הן כאלה, לפני שעה לערך הובאו להערכת מעצרם אלי קמיר, שהוא היועץ האסטרטגי של ראש הממשלה, ויועצו בעבר ניר חפץ. הכוונה הייתה להאריך את מעצרם בחשד שהם יחד קשרו, החליטו לפנות לשופטת לשעבר הילה גרטל על מנת שהיא תסגור על פי החשד את תיק המעונות בפרשת שר נתניהו, ותמורה היא תקבל את המינוי של היועץ המשפטי לממשלה. אז 2015, זה היה בדיוק השלב שבו חיפשו יועץ משפטי לממשלה, והיו כמה מועמדים. המפגש היה בבית קפה בתל אביב. אלי קמיר, ככל נראה, הוא היה זה שנשלח בשמו של חפץ או בשמו של ראש הממשלה למפגש הזה, כדי להציע את השוחד לכאורה. הילה הייתה בהלם העניין הזה, כמובן סירבה, ומאוחר יותר גם סיפרה למקורביה. למה זה מגיע רק היום, ולמה היא לא דיווחה אז למשטרה, אנחנו עדיין לא יודעים. בכל אופן, בית המשפט החליט לשחרר את קמיר למעצר בית. המשטרה הגישה ערעור שהתברר בעוד כמה דקות. חפץ, מעצרו לא הוארך בעניין הזה, ממילא מעצרו הוארך בפרשת בזק ביום ראשון לחמישה ימים, משמע עד יום חמישי הוא עדיין יהיה נתון במעצר. מה שמעניין בסיפור הזה, זה שלמה הביאו את חפץ לאחת מעצר, שהרי לא היה צורך, הוא עצור היה במילה. לכן מדבר אולי בזה תרגיל חקירתי, ככל נראה לשכנע אותו להיות עד מדינה. איך בכלל, עדס, איך בכלל עלה הסיפור הזה היום? חפץ יושב כרגע במעצר בגלל פרשת 4000. הקשרים שלו עם אלוביץ' וראש הממשלה נתניהו. איך פתאום עלתה הפרשה הזאת של מינוי ליועץ או ליועצת משפטית תמורת סגירת תיק? שאלת השאלות, כי אם אנחנו ככה מכוונים לזמן שהדברים נעשו, אז הרי מדובר לפני שנתיים וחצי ויותר, 2015, כנראה שהמידע היה, כנראה שרוצץ עכשיו שוב בפרשת חקירת בזק של הרשות לניירות ערך. בואי נאמר שבפרשה הזו צצים הרבה מאוד דברים, הרי היא כבר נחקרה ונחתמה בכל מה שקשור להלבנת ההון, העניין הכלכלי, ופתאום היא מקבלת תפנית לעניין הפלילי, וכנראה שגם זה עלה בחקירה הזאת וצץ דווקא עכשיו. היה איסור פרסום על זה עד הבוקר. ההנחה היא שראש הממשלה היה מעורב, שהוא ידע שזה היה בשליחותו? על זה לא נאמר דבר וחצי דבר. אנחנו רק יודעים שראש הממשלה מכחיש מכל וכל שהוא ידע שהיה מעורב, שאי מי הגיע בשליחותו. וגם ניר חפץ באמצעות עורך דינו מכחיש מכל וכל שהייתה לו יד בעניין הזה, והוא בכלל קשור לעניין הזה. אבל את יודעת, הדברים התבררו, אני מניחה, בהמשך החקירה. כן, לפני שנכנסתי לאולפן, ראיתי פרסום של גיא פלג על כך שייתכן שנשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות תיקרא למסור עדות בעניין הזה של ההצעה שניתנה לכאורה להילה גרסטל. והשאלה אם גרסטל סיפרה לחיות בזמנו, ולמה חיות לא דיברה על זה עד היום? אז אם היא מוזמנת למתן עדות, היא כנראה ידעה. אנחנו יודעים שגרסטל נתנה, סיפרה את הסיפור לכמה וכמה ממקורביה, והיא עצמה כבר נתנה עדות בעניין הזה. זאת אומרת, אני לא מניחה שהיא תמציא משהו תשקר בעניין כל כך חשוב וחמור. אז זה העניין, תראי, כרגע רב הנסתר על הגלוי, מפני שהרבה דברים אנחנו לא יודעים, מדובר בחקירות שהן בחדרי חדרים, אנחנו יודעים מעט מאוד ממה שיוצא, ובעיקר ממי שנכנס ויוצא בחדרי החקירות. אז בהתאם למה שהוחלט עכשיו במהלך הדיון על ערר שחרורו של אלי קמיר, אני מניחה שאולי נדע קצת יותר. הדס שטייף, תודה רבה לך על הדברים האלה. אור ישראלי, כתבנו, תן לנו את הכותרות מהכנסת היום. אז
קודם כל, טוב, זה התחיל דיון מאוד מאוד סוער בוועדת הפנים של הכנסת, שהמפכ"ל הגיע אליה, אמרנו את זה. הכותרת קודם, מלבד התקיפות, אחר כך ניגע בזה, התקיפות של חברי הכנסת מהקואליציה. לזה נגיע עוד מעט. וגם מהאופוזיציה, אבל הדברים שאומר המפכ"ל, קודם כל, כמו שאמרת בכותרות, בפרשת 3000, פרשת הצוללות, הוא אמר שראש הממשלה יגיע לתת עדות, לא כנחקר, אלא לתת עדות. הוא אומר, כל מי שמעורב בעסקה הזאת והיה לו איזשהו ידע, יצטרך לבוא ולתת את גרסתו לסיפור הזה, זה כותרת אחת, והוא עונה לטענות שלשמה. הוא גם משיב לשאלה, למה הם חכים עם העדות הזאת של נתניהו? הרי הסיפור הזה כבר מתגלגל לא מעט זמן בחדרי חקירות. התשובה היא לא. אני לא אשיב לשאלה הזאת. העניין שלשמו הוא הגיע זה הרעיון בעובדה, שם הוא התייחס לזה שהיו הטרדות של חוקרים, אנשים שהסתובבו סביבם, ולדבר הזה הוא מתייחס ואומר, הדבר הזה כבר שנה לפני הרעיון, אני הבאתי אותו ברעיון בערוץ 10, אז הדבר משום מה חמק לכולם, ושם הוא נשאל לגבי הדבר הזה, והוא אמר שוב את הדברים, אז הוא אמר את זה בגלל שהוא שמע שיש דברים כאלה, והוא רצה לתת אפקט להרתיע את אותם אנשים שמסתובבים שם, הדבר צלח. והסיפור הזה מפסיק. היה דיון סוער, כמו שאמרנו, הוא גם מדבר על הדלפות, עוד טענה שמאשימים אותו, הוא אומר, אין שום הדלפות. שם הוא מפלה אצבע מאשימה בכלל לכיוונם של הנחקרים עצמם. בהחלט, שזו שיטה... הוא אומר, זה לא המשטרה. בדיוק, הוא מדבר קודם כל על זה שזאת שיטה להדוף את האשמות כלפיהם, והוא מדבר על זה שהפרקליטים עושים את זה, הוא אומר, אנחנו, אצלנו אין, מאז שאני נכנסתי ועוד לפניי, אין הדלפות, אני לא מדבר עם אף עיתונאי לבד, גם לא דרך הטלפון תמיד באמצעות הדוברים שלי, והסיפור הזה נעשה על ידי עורכי דין או אנשים מטעמם, או נחקרים שרוצים להעביר מסרים אחד לשני. עוד דבר נוסף שהוא אומר, לפעמים אני רואה שם, אני רואה את הציטוטים אחד לאחד כביכול שמגיעים לתקשורת, ואני בהלם הולך לפרוטוקול, רואה שהדברים לוקח. נקודה אחרונה, הוא מבקש מנבחרי הציבור לא להשתמש במילה המלצות המשטרה. המשטרה לא ממליצה, המשטרה מסכמת חקירה, והטיעון המלצות, השימוש הזה, רק הופך לאיזשהו כדור שלג פוליטי. בוא נגיד שזה שם תקשורתי. כן, אבל הוא אומר, עושים איזה שימוש פוליטי. זה סביבת ראש הממשלה, שלא לומר הליכוד כמרקחה. כן, ולמרות זאת, ואנחנו דיברנו על זה אתמול גם באולפן הפתוח של אתמול, אמרנו שבניגוד לשבוע שעבר, שבוע ההמלצות, שכולם יצאו להגנתו באופן מאורגן, פתאום בנושא תיק 4,000 אתה לא שומע קולות הגנה, זה לא נכון. היום בדיון בוועדת הפנים, אנחנו ראינו לפחות 4 חברי כנסת מהליכוד, אחת מהם יושבת פה, ענת ברקו, יושב ראש הקואליציה אמסלם, מיקי זוהר, יושב ראש הוועדה יואב קיש, יוצאים להגנתו של ראש הממשלה, גם על הדברים האלו שנזרקו מצד חברי האופוזיציה, כך שההספד אולי שהליכוד כבר לא עם ראש הממשלה, גם בפרשה החדשה, אולי היה טיפה מוקדם מדי. ובכל זאת, כשאנחנו מדברים על העניין הזה שצף ועולה סביב ההצעה למנות את גרסטל ליועצת משפטית לממשלה בתמורה לסגירת התיק של שרה נתניהו בפרשת המעונות, זה לוקח אותנו יותר מ-20 שנה אחורה לפרשת ברון חברון, לא פחות. נכון, שצריך להגיד, בסופה לא הוגש כתב אישום נגד... אבל אתה זוכר למה? כי היועץ המשפטי לממשלה אז העדיף, איכשהו, הוא קרא לזה דוח ציבורי. אליקים רובינשטיין לא רצה להעמיד לדין את ראש הממשלה בנימין נתניהו ואת המעורבים בפרשה הזאת. זה הסתיים בכך שרוני בר-און משך את ידיו מהמינוי, הוא היה בערך יום וחצי יועץ משפטי. וגם שיטת המינוי של יועץ משפטי שונתה בעקבות אותה פרשה. וגיבור אחר של הפרשה הזאת נחקר כעבור כמה שנים וריצה את עונשו בכלא, קוראים לו אריה דרי. כן, בהקשרים כמובן אחרים לחלוטין. תראי, כל הדבר הזה שאת מתארת קורה תוך כדי הדיון בוועדה. ניסו גם, אגב, לראות אם המפכ"ל התייחס בעצמו למשהו מהדברים שיוצאים תוך כדי הדיונים, הפושים שאנחנו מקבלים בזמן הדיון. זה לא קרה, ואני רוצה להגיד עוד משהו אחד בהקשר של המכובדות של הדיון. אז המפכ"ל, אני חייב להגיד, הגיע ונתן הופעה מכובדת, הוא גם ענה די בסבלנות לשאלות שהוא נשאל, כולל על ההסבר, הטענה של ראש הממשלה, שאיך החוקרים יכולים לחקור אותו, כשיש מאחוריהם חוקרים פרטיים, הוא דווקא נתן לזה תשובה לא רעה, אבל חברי האופוזיציה וחברי הקואליציה, ביזו את הדיון מתחילתו ועד סופו, אני לא זוכר כמות מורחקים כזו, גם אם טיפה יד קלה על ההדק של קיש, אבל בכל... לא, תראי, אחרת לא היה שם שום דבר שאפשר היה לנהל. הרי מהשנייה הראשונה, צעקות וצעקות, זה לא צורה לכולם. הנה, קטע מתוך הדיון. לפני שנדבר, לפני שאני אאפשר לכם, כמובן, להתייחס גם לדברים האלה שנאמרים כאן וגם למה שהיה בדיון, הנה קטע מתוך מה שהיה היום בוועדת הפנים.
בוקר טוב לחברי הוועדה. הדיון נפתח, אני מבקש לא להפריע עכשיו. בסדר. חברת הכנסת רויטל סויד, אני לא צריך את ההנחיות שלך ואל תתחילי עם ההנחיות בבקשה. את עכשיו מפריע לדיון. את עכשיו מפריע לדיון. אני יודע דודי, אני יודע שקשה לך להיפרד מהכיסא הזה, יש לך תפקיד אחר, לא להפריע בבקשה. דודי, אני יודע לנהל אותם. אף אחד לא מפריע יותר. מספיק, כמה אפשר להיות נחמדים פה? עד מגיעת הסדר פעם אישית, תוציאו את פתידה החוצה. תוציאו אותה החוצה. אתה לא שפון. לא יהיה פה הפרעות, אי אפשר לנהל ככה דיון. טיבי, טיבי החוצה ופדידה החוצה. הבא שמדבר יוצא, נמאס לי עם זה. מפריעים לך את הכל, מה שלמדת? החוצה. כן, להוציא טיבי. אתה בא מגוף, אדוני המפכ"ל, שיודע להפיק לקחים, לתחקר ולהפיק לקחים, וככה הוא שיהיה. אני רק חושב שבנסיבות שנוצרו, בתחושה של הציבור, אין ברירה, אלא בדיקה וחקירה בלתי תלויה של כל ההתנהלות בפרשייה הזאת. אני לא יודע להגיד כרגע מי אמור לעשות את זה. תודה, בצלאל, תודה. הציבור חייב לישון טוב בלילה. תודה. אני חייב לומר, לי אין עניין אישי עם המשטרה. וגם אנשים אמרו לי, מיקי, תיזהר, מחר הולכים לנסות גם להפליל אותך. די, מספיק. תהיה בפחד. לא יאומן. אתה נקרא לסדר פעם שנייה. אתה מיקי לוי, כן, בלא יאומן שלך, בבקשה. החוקרים, אתה תצא ולא תדבר. אני יכול להראות לכם סמסים והודעות. אולי כבר חוקרים עליך. אלעזר שטרן, אתה גם נקרא לסדר פעם שנייה. כבר צלצלו לאשתי. כמה זמן יש לדבר? את נקראת לסדר פעם שלישית, נא להוציא את חברת הכנסת פארן החוצה. כן. רק נגיד, רק... רגע, חבר... בדיוק, הוציא אותי. רק על הדברים של מיקי. הוציא אותה, אתה... ואני פה, הכל בסדר. גם דרגו הוציאו, אגב. כן, אבל רגע... אותי גם הוציאו. כן. זה תו תקן. היחידה מהקואליציה ושבעה אופוזיציה. אבל למה אותי הוציאו? הוציאו בגלל מה שאמרתי להבוארה. מה אמרתי? אמרתי, תראי, הוא קצב את זמננו בעוד ממדויק, במיוחד חברי האופוזיציה, ולמיקי זוהר, הוא פשוט, זה מה שאמרתי. גם למיקי לוי דרך אגב הוא נתן דבר בלי סוף. זה היה הרבה אחר כך, אבל בתחילת הדברים היה זמן הרבה יותר קצר, ומיקי זוהר דיבר, אמרתי לו, כמה זמן אתה נותן לו לדבר, אז זהו, הוציא את היד שלו הייתה קצרה על ההדק, זה לא תיאור, זה היה פשוט, את ראית, מתחילת הדיון הוא צועק ומחזיק את הפטיש ביד. רציתי שאני אתן איזה כותרת מהיר ועצבני. מהיר ועצבני, יפה. אתם עזרתם לו לא מעט. לא, שנייה. אני רוצה לומר, אבל משהו עקרוני. אני רוצה לומר, הדיון הזה לא היה צריך להתקיים נקודה. וכשהודיעו על קיומו, עוד לפני שבוע, אני פניתי ליושב ראש הכנסת וליועץ המשפטי של הכנסת. אתם יודעים מה? אתם זוכרים מה הייתה הכותרת? הכותרת הייתה התנהלות המשטרה בחקירות נתניהו. נראה לכם הגיוני? למה לא לבקש דין וחשבון ממפכ"ל המשטרה? על מה? על מה? התנהלות המשטרה בחקירות נתניהו, זה כותרת דיון שראוי לוועדת הפנים של הכנסת? זה לא ראוי, ועובדה שהיועץ המשפטי של הכנסת, ואני הבנתי שהיועץ המשפטי לממשלה היה מעורב פה, זה הרי שיבוש של חקירה, דבר כזה. הם ביקשו לשנות את כותרת. אז הכותרת השתנתה. או, ועכשיו, כל ההערות שלי, שנייה, כל ההערות שלי שהוא הוציא אותי בסוף החוצה, היו על זה שכולם פורצים את מסגרת הדיון, כי זה, המסגרת הדיון הייתה אמורה להיות, לפי הנחיות, היועץ המשפטי של הכנסת, על התחקיר, על הרעיון בעובדה, תחקיר עובדה, רעיון עובדה של מפכ"ל המשטרה, והיועצת המשפטית, מירי, אמרה את זה בתחילת הדיון בצורה מאוד ברורה, מאוד מפורשת, וכולם פרצו את הדיון. גם במהלך דבריו של מיקי זוהר. נכון, נכון, והוא השתיק אותה יושב ראש הוועדה, ודודי אמסלם לקח את זה לכיוונים שהוא רצה את זה, נו, באמת. אז על מה חבר הכנסת קיש הוציא אותך? אני, חבר הכנסת אבו עראר אמר, אף אחד לא מעל הכל, מעל החוק, וכשהוא אמר את זה, אני פשוט נזכרתי שהוא ביגמיסט. הוא לא מעל החוק, החוצפן הזה. אז אמרתי לו שהוא ביגמיסט, ושיפסיק, הוא סוחר בנשים. סוחר בנשים וביגמיסט זה לא בדיוק אותו דבר. הוא סוחר בנשים? מה עושה ביגמיסט? הוא קונה נשים במוהר זול. זה פשוט יותר זול לקנות נשים. המוהר, זה התשלום עבור האישה. וכשיש אישה שנייה... אגב, זו עבירה על החוק, אז... נו, אז זה מה שאמרתי, והוא אמר, אף אחד לא עומד מעל החוק. אז תגישי בקשה ליועץ המשפטי לממשלה, שיעמיד אותו לדין. הוא פשוט ביגמיסט, והיה גם עוד חבר כנסת ביגמיסט בכנסת. אבל איך? והם יושבים בכנסת, ומדברים על נשים, ומטיפים לקיום חוק, זה מה שמרגיז אותי. זה מה שהרגיז אותי בדבריו. אז הוא לא יכול להגיד שום דבר, כי הוא ביגמיסט. הוא לא יכול לדבר על שום דבר, על שום נושא. הוא עבריין, אז שלא ידבר על כיבוד החוק בצורה שהוא דיבר. כאילו בצדקנות והתעממות כזו. זה מה שאמרתי לו, ולכן על כך הוציאו אותי מהדיון. הוא בכלל לא ראוי להיות בכנסת? אני חושבת שהוא... אני חושבת שביגמיסט לא ראוי להיות בכנסת, אורית, לא. לא, אני שואלת... אם זאת השאלה, לא. אורית, היה ראוי... זה עבירה על החוק, והוא לא ראוי להיות בכנסת, כן? אני לא רוצה לראות כאן ביגמיסטים. היה ראוי שטלב אבו עראר... מה נורא בזה? היה ראוי שהוא פעם אחת התייחס לדברים האלו, כי...
זו סוגיה שצפה מדי פעם, אגב, ברקו מציפה אותה באופן קבוע. מרגיז אותי. זה נושא שהרבה אחרים שנמצאים... אגב, היו דיונים על הנושא הזה של... אבל לא עליו. ואנשים בשמאל אף פעם לא מתייחסות לזה. פתאום, כשזה מגיע לכבוד האישה... כולל אנשים במפלגה שלו, שמדברים בנושא זכויות אדם וניצול... זה דבר שהיית מצפה מחבר כנסת, אגב, אולי להכחיש, להגיד לא היה ולא נברא, זה לא נכון, אבל כן להתייחס לטענות האלו. אגב, אני שאלתי אותו כשהוא נבחר לכנסת, כשהוא נבחר לכנסת, ומה שהוא אמר לי, הוא אמר לי שהוא נשוי לאישה אחת ויש לו ידועה בציבור. יש לו נישואים שרעיים, לא פורמליים, בדרך הזאת, דרך אגב. אחת יכולה להיות אם חד הורית, ולקבל הרבה מאוד ביטוח לאומי מהמדינה. אבל הוא לא פה, והוא לא יכול להגיב, ואני לא רוצה שאנחנו... זה רציתי מהדיון, כי זה הרגיז אותי, ההתממות הזאת, הצדקנות הזאת, הצביעות הזאת. עכשיו בואי נדבר לגופו של עניין, כי לצד הדברים האלה... אני אגיד לך, לי לא נתנו לדבר. הנושא המרכזי... אני מוכנה להגיד מה אני התכוונתי לשאול. חשב לשחיתות מאוד כבדה של ראש הממשלה בנימין נתניהו, של ראש המפלגה שלה. אף אחד לא מתכחש לזה. ואני אומרת, יש חשדות, והמשטרה צריכה לחקור. יש לה את כל הגיבוי לחקור. וחברי הכנסת צריכים לחקור את המשטרה? אני רואה את עצמי כבשר מבשרם של כוחות הביטחון. אבל אני שואלת, אני מזוהה איתם, תאמיני לי, הרבה יותר מכל הפוליטיקאים. הכנסת צריכה לתחקר את המפכ"ל? לא, זה לא היה לתחקר. על מהלכי החקירה? אני חושבת שהמפכ"ל עמד בכך בכבוד רב. הוא נשאל שאלות. השאלה למה היה צריך לעמוד מלכתחילה? אין שום בעיה לשאול את המפכ"ל שאלות נוקבות. אפשר היה לשאול את המפכ"ל מדוע הוא ישב על הקורסה אצל אילנה דיין ואמר שאנשים רבי כוח... אבל הוא הסביר את זה. לא, לא, אני גם אומר את דעתי לא בעניין הזה. לא קיבלת את ההסבר לא, שלו לא. היום? אני חושבת שהוא לא היה צריך להופיע, ואם הוא הופיע כבר בתוכנית כזו, העיתוי של הפרסום שלה, שזה ברור שזה מסע ומתן עם התקשורת, לא היה צריך להיות. ואני מאוד מכבדת את המפכ"ל. וזה הפגם המרכזי בכל מה שאנחנו רואים. אדיר. בכל זה מה שאנחנו אדיר. מתחול... זה די מדהים שאתם מנסים להסיט את הדיון. ואני אגיד לך מה, ליה, אתם הורית, אני לא מדברת על אתם, את מוזמנת לפנות אליי כאת. אתם לצורך העניין, זה חברי כנסת של הליכוד. אני מאוד אשמח אם תכבדי אותי כאדם. אני מקבלת את ההערה שלך. עכשיו, אני אסיט את הדיון. אז אני אגיד לך מה מטריד אותי. אני לא מסיטה את הדיון. הדיון הוא כזה. תגידי משהו ערכי על חקירות נתניהו. משהו ערכי. אז תגידי משהו ערכי, כן. משהו ערכי שאני אומרת, שאל תאשימו עד שלא נגמר תאשימו? התהליך. אז אל תגידי גם... לא, אז, אני לא מדברת... אז אל תצאי בהכללה, אז תגידי עליי. אני מדברת... לא, אני מדברת על זה, יש רוחות של מלחמה. יש הרבה מאוד ערפל קרב. צריך לאפשר למשטרה לעשות העבודה, לא להגיד כל מיני דברים, לא על התהליך ולא... אבל... גם התהליך צדק צריך לעשות, אך צדק גם צריך אבל לראות. אבל ברגע שוועדת הפירוש לכנסת מקיימת דיון. לא יכול להיות שיאשים... צולב! שמפכ"ל בתוכנית טלוויזיה יאשים שיש כל מיני מקורבים שמפעילים לחץ על קציני משטרה, וזה לא הוא יחקר. הוא אמר מקורבים, הוא אמר... הוא אמר רבי כוח. רבי כוח. רבי כוח זה יותר מאשר ברור למי הוא התכוון. לא צריך להתאמם. ובמשפט לאחר מכן, דיברו על חקירות בתיק, אני לא יודעת מה, על הצוללות, שאם הוא כבר אמר שלא לא מפרסמים על חקירות, זה גם היה בפעם הראשונה שהוא דיבר על זה. זאת אומרת שהאם זו הדלפה מתוך חקירה? לא משנה, דברים הללו נאמרו. אני, דבר אחד הייתי שואל את המפכ"ל. לא הזדמן לי, אבל... באמת? אמרתי לו את דעתי. אמרתי לו. לדעתי הוא לא היה צריך... כי לא נתנו לי לדבר. לא נתנו לי לדבר. לא נתנו לי את רשות הדיבור. אחרי מה שהיה עם אבו עראר, הוציאו אותי החוצה, ולא רוצה לתת לי את רשות... אז פספסת, אז היית צריכה אולי... אולי צריכה להתאפק ולא נתנה לאבו עראר כדי לשאול את השאלה. כי זה מרגיז אותי. אני לא רוצה ביגמיסטים בכנסת. סליחה, אני אישה. אני לא רוצה, אני בטוחה שגם את לא רוצה, ואני בטוחה שגם... גם חברת הכנסת כהן פארן לא רוצה. אני מקווה שלא רק נשים לא רוצות, שגם גברים לא רוצים. כן, אבל אני רואה שהם לא מדברים על זה, וגם בשמאל לא מדברים על זה. זה מאוד מטריד אותי שיש, זה בדיוק הדאבל סטנדרט שאני רואה בהרבה מאוד דברים פה. כן, אבל זה מסית את הדיון. אגב, היה דיון, לא זוכרת באיזה ועדה, אם זה היה ועדה לקידום מעמד האישה, או בוועדה אחרת, דנו... היא ועדה למעמד האישה, היא ועדה סקטוריאלית, היא לא ועדה שדנה במעמד האישה הישראלית על רבדיה. בגלל שמי שעומד את ראש הוועדה הזאת, חברת הכנסת... כי היא לא מתעניינת בחיילות צהל. זה נכון, עובדה שהיא עשתה דיון על חיילות צהל, שלא היא ניהלה אותו. עשתה דיון? אני הייתי בדיון הזה. אבל אני לא רוצה... היא לא מסוגלת לנהל דיון כזה. לא, אבל אני לא מנהלת את הדיון הזה. אבל היא מביאה את הדיון הזה לוועדה. חברה רשימה משותפת, כל אחד. אני יכולה להגיד לך שיש את כל הגיבוי למשטרה לחקור, אבל הם צריכים לעשות את זה גם באופן כזה שהצדק גם ייראה. וצריך לבדוק את התחושה שלהם, שמישהו, אם מישהו עקב וניסה לשבש חקירה, בעיניי זה סופר חמור
שדורש התייחסות מיוחדת וחקירה. אבל המשטרה מעלה מעורבות של מקורבים של ראש הממשלה נתניהו, פרשת 4000. זה לא זועק לשמיים, כשהיום מתפרסם שהיה ניסיון לרכוח דיל. זה מאוד מטריד אותי. עם שופטת בדימוס, עם מי שהייתה. זה מאוד מטריד אותי, אבל אני לא מצויה בתוך החקירה, בדיוק כמו שאת לא מצויה בתוך החקירה. אז מה אני אומרת? אבל אין לכם דרישות לראש הממשלה שישיב לתן. אבל מה הוא ישיב? אם יש חקירה, הוא יכול להשיב? וחברי הכנסת האחרים, במיוחד אלה שקיבלו את רשות הדיבור, כמו אמסלם, כמו זוהר, כולם יצאו בהכפשות חד משמעית, אמרו בצורה כזאת, ואמר את זה גם דודי אמסלם מעל בימת הכנסת לפני שבוע, המשטרה, חוקרי המשטרה סימנו מטרה וסימנו את החיצים להגיע אליה, נקודה. וככה הוא באמת חושב, היו לי איתו על זה גם שיחות פרטיות, אני באמת, את באמת חושבת שזה הגיוני ששלוחי ראש הממשלה משתלחים באופן כזה חסר רסן במשטרה? אולי תשאלי את חבר הכנסת אמסלם למה הוא התכוון? הוא התכוון שסימנו את ראש הממשלה, אני לא בראשם, אני עולה בראשם של מחבלים, מישהו שרוצים להוריד, ככה הוא רואה את זה, זה בלתי נתפס. גם מיקי זוהר אמר את זה היום בוועדה, זה בלתי נתפס בעיניי. מיקי זוהר דיבר על אווירה שהיא כמו אווירה שקדמה לרצח רבין. טוב, נו באמת, אז בואו נגיד דעתי, זה אין מה לדבר, זה לא היה דבר כמו רצח רבין, אין מה להשוות את זה. לא, הוא אומר רצח אופי לנתניהו. אני בטוחה שאם הוא יכול היה, הוא היה לוקח את זה בחזרה, אין מקום להעלות את זה. הוא חזר על זה כמה פעמים. זה לא במקום. השאלה היא איך כל חברי הכנסת, השאלה איך כל חברי הכנסת של הליכוד, ואולי בכלל בימין, בימין אולי פחות, אבל מצופפים שורות, והמטרה שלהם היא מול המשטרה, ואין איזשהן טענות, אין איזושהי אמירה ערכית שפונה לראש הממשלה. אני הייתי, מה זה אמירה ערכית? האמירה הערכית היא שברגע שתהיה החלטה של יועץ משפטי לממשלה, נוכל להתקדם. ועד אז אפשר לדבר על חשדות שעולים, על פרסומים שהמשטרה מפרסמת? אז מדברים על חשדות, אבל כמה פעמים, אור, תגיד לי, משטר דמוקרטי, אתה יודע שאדם באמת זכאי לזכות החפות ולהליך הוגן. זה לגיטימי גם לשאול את המשטרה. ולשם טוב. גם להם. אבל גם אתם עושים סלקטיביות. טוב, אני רוצה את זה גם רגע. כן, אני רוצה להגיד משהו בהקשר שאנחנו עושים פה, וזה דבר שקיים כבר בערך מהרגע שנודע על הדיון שאמור להיות עם המפכ"ל עוד משבוע שעבר. תראו, יש פה תהליך שגם אנחנו בתקשורת שותפים לו, אבל גם חלק מהח"כים עושים אותו, של דה-לגיטימציה לכנסת. בעיניי לפחות, אין דיון, או אין מוזמן, או אין אורח שהכנסת לא לגיטימי שתזמינו אותו לדיון. יש דיון שכותרתו של לגיטימי. יעל, אבל זה שיבוש הליך החקירה. זה ממש שיבוש הליך החקירה לעשות דיון על חקירות ראש הממשלה. נו באמת, לא קרה כלום היום מהדיון, הוא היה דיון מאוד מכבד. לא הייתה שום בעיה. מכבד? זה הדבר האחרון שהייתי אומר מהדיון היום. לא הייתה שום בעיה. את מה הוא מכבד? את הדמוקרטיה הישראלית. שיושב מפכ"ל ונותן תשובות לחברי הכנסת. אגב, זה גם מה שחושב, זה מה שחושב שר החוץ האיראני, הוא גם חושב שכל מה שקורה פה מאוד מכבד. הנושא הדיון, מה שטייל, פיקחו מי שפיקחו ושינו אותו. אבל עצם האמירה שלא לגיטימי להזמין את המפכ"ל לרעיון שלו בעובדה, אם זה לגיטימי לתקשורת לזמן את המפכ"ל לרעיון, אז גם לכנסת זה לגיטימי להזמין את המפכ"ל לבדיקה, או לשאול אותו האם הרעיון היה לגיטימי, האם הדברים שנאמרו בו היו לגיטימיים. אני רוצה להאמין שאין מוזמן, או ודאי לא נציג ציבור או פקיד ציבור, שהכנסת לא יכולה להזמין אותו בנסיבות שהיא רואה אותם. אני מסכימה איתך, אבל כשהכותרת הייתה... אבל זה מה שעשיתם, יצרתם דה-לגיטימציה לדיון הזה. כי הכותרת הייתה... רגע, הכותרת הייתה חקירות ראש הממשלה, זה לא לגיטימי. אבל מחר יפנו לבג"ץ. היא שותפת בשבוע שעבר. לא, גם רצים לפנות לבג"ץ. אבל השינוי שלה היה קוסמטיקה, הרי על מה דיברו היום? על מה דיברו חברי הכנסת, על חקירות ראש הממשלה? קיש ניסה לעצור אותם, לא הצליח. לא עצרו אותם. אבל רוב הדיון זה גם בזה, כמו שאמר אמסלם. לא מדברים על החקירות, לדברים מתוך, הם מדברים על ההיבטים הציבוריים שכבר פורסמו. כן, אני רוצה בכל זאת התייחסות פוליטית למה שקורה בתוך הליכוד. אני חושבת שמאוד מתקשר למה שזאב אמר, זה גם לאחר הצבעות בכנסת, הריצה לבג"ץ. זה גם כן, זה בדיוק הקטע של לרוקן את הכנסת מתוך. לחלוטין, אגב, בסוף זה גם יפגע בכם, כי מחר אתם תהיו בשלטון, וכשהכנסת כבר תהיה מקום שאף אחד לא מסתכל או מתייחס אליו, תדעו שגם לכם היה חלק בזה, כי העתירות לבג"ץ והטענות שיש דיונים בכנסת לא לגיטימיים, בסוף זה פוגע בכל מה שקורה פה, גם לכם. עכשיו אני רוצה שנדבר בכל זאת על מה שקורה בתוך הליכוד. נגיד רק דבר אחד, שיהיה דיון ב-40 חתימות, נכון? נכון, ביום בשבוע האחרון של המושב. ראש הממשלה יופיע בדיון הזה, יצטרך לשמוע את כל מה שחברי הכנסת חושבים עליו, אנחנו לא יודעים איפה נהיה אז מבחינת החקירות, כי גם זאת שאלה מאוד, מאוד גדולה, אבל זאת תהיה הזדמנות של חברי הכנסת לדבר ישירות לראש הממשלה, כי הוא מחויב לשבת לאורך כל הדיון. צריך להגיד, האופוזיציה זכאית בכל חודש לזמן את ראש הממשלה, משום מה, לא ברור לי למה,
אפרופו דיונים לא לגיטימיים וזימונים של אנשים, היא בוחרת שלא. זאת תהיה הפעם השנייה. יכול להיות שהיא לא מסוגלת, יכול להיות שאין שם הסכמה. יכול להיות שהיא לא מסוגלת להשיג 40 חתימות. יש קושי. אבל לא ניכנס לזה כרגע. כן, מה הסיבות? יש חוסר שיתוף, אני אסביר מה הסיבות. יש חוסר שיתוף פעולה בעניין הזה בין אנשי יש עתיד לאנשי המחנה הציוני. יש באופוזיציה כאלה שחושבים... ובתוך המחנה הציוני גם. גם בתוך המחנה הם מאוד מגובשים, בקיצור. יש באופוזיציה ח"כים שחושבים... אין מנהיגות פשוט. יש באופוזיציה ח"כים שחושבים שההופעות של ראש הממשלה בכנסת הן עובדות לטובתו ודווקא לרעת האופוזיציה, ולכן לא רוצים להעניק לו את הבמה הזו. יש כאלה שחושבים אחרת. ולכן מתוך מושב של 5 חודשים הצליחו למצוא פעמיים. כן, ועדיין צריך להזכיר שהוא ראש ממשלה של כולם, הוא לא רק ראש הממשלה של הקואליציה, הוא ראש ממשלה של מדינת ישראל. פעם שנייה במושב הזה. לא היה במושב הזה דיון 40 חתימות. לדעתי בתחילת המושב היה. אם אני... כמה שאני זוכרת. אז בכלל. אז בכלל. אז בכלל. אז בכלל. אז יש לכם את אז רק מילה אחת בכל זאת על הליכוד. יש שם כבר רחש בחש סביב השאלה האם, מה שנקרא, על היום שאחרי, האם יש מישהו שיכול לתפקד כראש ממשלה מבלי לפזר את הכנסת? היה ו... אני חושב שאף אחד לא יודע בזה באופן פומבי. אתמול, אגב, בנט נשאל על זה בתוך ישיבת השיעה, הוא מייר להכחיש שיש דבר כזה, אבל כן, יש דבר כזה. רק הידיעה היא שאם מישהו מעז להחצין את זה החוץ, אבל לדבר על זה ברעיון פה, או אפילו בשיחת מסדרון שמישהו יכול לשמוע, אז התידור בליכוד הוא די גמור, ולכן הכל קורה בחדרים סגורים. אף אחד לא יודע בזה, אבל כן, יש גם את זה. מבלי שאני רוצה לגמור את, או לחסל את הדעה הפוליטית של חברת הכנסת ענת ברקו, את חושבת שצריך כבר לחשוב על היום שאחרי? אני לא חושבת. יש מועמד אחר שאת... אנחנו, הליכוד, מה שיפה בליכוד, שהליכוד מגובש באמת סביב המנהיג, לא יורים בגב במנהיגים כמו שאנחנו רואים במפלגת העבודה שמחליפה מנהיגים כמו גרביים. וסופים את האף. ולא הולכים גם עם הסיפור של הפוסטר הזה שמוביל את מפלגת יש עתיד. אבל מוכנים לסתום את האף. לא סותמים את האף. בוודאי שכן. מחכים שההליך יתגבש. לא כל דבר, לא כל דבר הוא משפטי, המשפטיזציה הזאת. אבל אני שואלת אותך ציבורית. המשפטיזציה, המשפטיזציה היא משפטיזציה. זה מה שקורה היום. לצערנו הרב, גם בתוך הכנסת יש משפטיזציה. לא מגיע? אני חושבת שצריך לחכות. אנחנו יכולים להגיד, לבחור למי להאמין, אבל יש הרבה מאוד דברים שהם סמויים מהעין. אנחנו לא יודעים, אנחנו לא בתוך חדרי החקירות. ואת מאמינה לנתניהו? ואני מאמינה. אני בהחלט מאמינה. אדם ישר? בריאה שלי אני רואה אדם שעובד 20 שעות ביום, אדם מאוד מאוד רציני שיש לו הישגים מוכחים בהובלה של המדינה הזאת, גם ברמה הבינלאומית, גם ברמה החברתית, גם ברמה הכלכלית, הוא בהחלט מנהיג יוצא דופן. ומיליון שקל מתנות? אבל הוא אומר שזה לא. אז בואו נראה, הוא אומר שזה לא. הוא אומר שהוא קיבל. לא, הוא אמר שהסכמים מוגזמים. הוא מכחיש את העובדות, הוא רק מתווכח על הפרשנות. הוא הכחיש את זה. הוא לא מכחיש את העובדות, הוא רק מתווכח על הפרשנות. אז לכן, אני רוצה להגיד מילה ברשותך. זה יום הלהט"בים. אני רצתי לוועדת הפנים בגלל המפכ"ל, אבל הייתי לפני כן בוועדת חוץ וביטחון. אני רוצה להגיד איזושהי אמירה, שאני שמחה היום שלעומת הצבא שאני שירתתי בו, היום להט"בים משולבים בכל הצבא, וטוב שכך, יש להם את התנאים המתאימים, עוזרים להם אם יש בעיות, ואני חושבת שאנחנו במקום אחר, וצריך להגיד גם את זה, ואני מנצלת את הבמה הזאת. יש לך מה להגיד לרבנים של הציונות הדתית? שיפסיקו, שירדו מהם, שירדו מהחיילות, צריך לאפשר לכולם לשרת. אנחנו במדינה שיש לה כאלה אתגרי ביטחון, שצריכים את כולם לשירות צבאי משמעותי. תודה רבה, אור ישראלי, תודה רבה. זאב, אם אתה רוצה להגיד עוד איזה מילה, או שניפרד? אין לנו פה שבוע מעניין גם שבוע הבא. כן, תודה רבה, ואני רוצה לשאול, כן, אני רוצה לשאול אותך על הדברים שאמר אתמול אבי גבאי בישיבה סגורה של מפלגת העבודה, את שייכת לתנועה. נכון. אז לא היית בישיבה הזאת, נכון? וממה שהוא אומר שם, ציפי לבני לא תעבור את אחוז החסימה, מהסקרי העומק שעושים במפלגת העבודה, מה המשמעות של זה? תראי, קודם כל, אם אני יכולה להתייחס רגע במילה גם לדיון הקודם, אני חושבת שעוד על פי הפרסומים של היום והימים האחרונים, ראש הממשלה מאבד עוד ועוד ועוד מהלגיטימציה שלו להמשיך להנהיג את המדינה. הוא אמר בעצמו על ראש הממשלה שעבר אולמרט, שמי ששקוע עד צוואר בחקירות אין לו מנדט לנהל את ענייני הרגישים של מדינת ישראל. טוב, אנחנו כבר עברנו את הדיון הזה, עכשיו זה ספין שמאלה. אני אומרת, כן, אבל אנחנו לוקחים את זה היום, ניר חפץ, כל הדברים החדשים. הטבעת מתהדקת ועדיף שהוא יכריז על נבצרותו, זה הכל. את הדיון לא סיימנו, עכשיו אנחנו בענייני המחנה הציוני. תראי, אני באמת לא הייתי בדיון של העבודה, אני ניזונה מהדלפות.
בסופו של דבר, אני חושבת... דחות ומחסות נקרא לזה ככה. אני חושבת ש... תיאת, אני לא נכנסת למה גבאי היה צריך להגיד או לא היה צריך להגיד. אני חושבת שהברית בין ציפי לבני ואבי גבאי ניתנת, עומדת היום למבחן. אני חושבת שאיתה... אני לא יודעת, אבל אני חושבת... מה? מדברים, אנחנו מדברים, אני לא מדליפה, אני לא מהמדליפים. אני חושבת שצריך לקבל החלטות, אני חושבת שהמחנה הציוני יכול להמשיך ביחד, ואני מקווה שהוא ימשיך ביחד, ורק שנדע מה קורה. כי אתם לא רוצים פריימריז, או שאתם לא רוצים להתאמה בתור מפלגת העבודה. אני לא אומרת דבר כזה או אחר, אני אומרת שאם יש החלטה על מחנה ציוני כאיחוד, זה אולי הגיע הזמן לדבר על זה. אני לא נכנס לפרטים, כי אני גם לא יודעת את הפרטים. אבל הדברים שנאמרו אתמול, אני גם יודעת מסקרים אחרים, שהם גם לא כל כך נכונים. אז בואו נשים את הדברים. את יודעת, ספקולציות, לפני בחירות שאנחנו אפילו לא יודעים מתי הם יהיו, בואו נשים בצד את הסקרים, כן. אני אגיד משפט אחד, כי את שכחת לציין את הציטוט היותר חשוב של גבאי על לבני, הוא אמר, שאם לבני לא תהיה איתנו, אנחנו מקבלים מנדט אחד נוסף. כן, נכון. מהליכוד. בעצם הוא אומר, לבני היא נטל עלינו. אני אגיד דבר אחד, יש פה שתי אפשרויות, ושתיהן רעות ללבני. המקרה הטוב יחסית זה שהוא בעצם אומר, אני רוצה להקטין את המחיר שלה על ידי הציטוטים האלו. המקרה היותר גרוע, שהוא באמת רוצה להיפטר ממנה, בכל מקרה, האיחוד הזה כבר כמעט בלתי אפשרי, אבל לא ראינו... כבר היו, כבר בדיוק. אי אפשר להגיד שהגולן נסתם, כי כבר ראינו דברים בפוליטיקה. אל תספיד, זאב קם, יעל קמפן, תודה רבה לשניכם.